מתחיל. טוב, אנחנו עכשיו בתאריך 14 לעשירי, לפנות ערב, לאחר הפגיעה של הכתב"ם בבסיס גולני, ואתה, המשפט האחרון שאני זוכר לך, שאמרת שזה עידן של מגייברים, ושצריך להתחלף דור. תמשיך משם. כן, תשמע, אם מקבלי החלטות, ואני לא מותח פה ביקורת על האינטליגנציה של מקבלי החלטות בישראל, אלא אין להם שום רקע מדעי, שום רקע הנדסי, אפילו לא רקע של טכנאים. הם לא יודעים כלום באלקטרוניקה, הם לא יודעים כלום במחשבים, הם לא יודעים כלום בתוכנה, הם לא יודעים כלום באירונאוטיקה. הם לא פיתחו כלום בחיים שלהם, לא הפינו כלום בחיים שלהם, ולא ניהלו כלום בחיים שלהם, אוקיי? אז מה הם בכלל יכולים להבין בדינמיקה של רובוטים מעופפים ורובוטים יבשתיים? אין להם בכלל שום יכולת. תראה, אני לדוגמה... כמה עמוק אתה חושב זה הולך? זאת אומרת, מה זה, מגדים הם כבר כאלה ששייכים לדור הקודם, מפאים כבר בעניינים? כאילו, איזה... אנחנו באמת מדברים על דור, יש דור שנולד לתוך הטלפונים ויותר קל לו להבין. עזוב רגע את כל אותם מגייברים שתמיד הם מגייברים. הדור הזה הרבה יותר מגייבר. אבל איפה זה עומד? זאת אומרת, המפאים מבינים מה שהמגדים לא מבינים? תראה, אני אתן לך דוגמה, אוקיי? צבא באמת מסודר, בלי להיות מהנדס טלוניה, ואני לא מדבר על הנדסות בניין, מדבר על הנדסות מכניקה או מכטרוניקה מינימום. טלוניה קצין. לא, פשוט. עכשיו, אני הלכתי ללמוד הנדסה אחרי שהייתה לי תעודת בגרות מאוד טובה, מגמה מדעית. סיימתי בגיל 17 תיכון, את הטירונות של התעודה, הגעתי גיל 18, לא ידעתי מה זה אינטרפייס. לא, האנגלית שלי כמה שהייתה טובה בשביל תיכון, היא לא הספיקה בשביל שום דבר. בארץ, אם הייתי צריך לפתוח ספר באנגלית, זה היה מאוד קשה. אני לא ידעתי מה זה מטריצה, אני לא ידעתי מה זה התכנסות, אני לא ידעתי כלום מחומרה של מחשבים, אני כמעט לא ידעתי כלום מתוכנה. לקח שנים על גבי שנים ללמוד את המתמטיקות ואת הפיזיקות ואת התהליכי פיתוח. ואת החומרות ואת התוכנות. תשמע, זה לוקח המון שנים עד שיש לך יכולת לאפיין מערכות, להוביל תהליכי פיתוח. יחד עם זאת, איך שחזרתי לשירות, אני מיד הבנתי במאי 95 שצריך מסוקים זעירים ללא טייס, כדי להתמודד בהתחלה עם הדיונות בעזה, אחרי זה אמרו לי הבעיה העיקרית היא בלבנון. קצת אחריי, אחרי זה, תוך איזה שנה, או שתיים, הקימו יחידת תצפית אווירית שמסייעת לכוחות הרגלים, אוקיי? ומדובר באנשים מוכשרים, היום לא עושים כמעט שום דבר, בטח לא ביחידות מיוחדות בלי זה. אני פשוט הצעתי, אני כתבתי מסמך מטה בגיל 22 מוקדם, בתוך הצבא, בתור קצין פרויקטים, שצריך AWACS אוקטי לחירניקים. כן, שאתה היית מפקד מחלקת חיר, או מפקד, אפילו חוליה. אתה הולך בשטח, יש סלעים, יש בולדרים, יש צמחייה, מה אתה יודע מה מסתתר אחרי זה? אתה לא יודע. אז בוא ניתן לך איזושהי eye in the sky בשביל שנדע איפה אנחנו עומדים פחות. והחזון הזה ממומש, אנחנו כבר כמעט 30 שנה עכשיו סוגרים על החזון הזה, ובערך אוקטובר 2001 אחרי 9-11 אני הבנתי שכשאמריקאים ייכנסו לאפגניסטן, אני ראיתי בערך במאי של אותה שנה בגרמניה סרט איך מחבל בעזה, עשו שחזור, מצליח לחמוק מאפאצ'י, כולם מחאו כפיים, אני שאלתי את עצמי איפה אנחנו טועים, הבנתי שהוא שומע את הרעש והוא מתחבא, והבנתי שאם האמריקאים ישלחו מסוקים לאפגניסטן, המחבלים שם יברחו. לא משנה אם הם מחבלים או לוחמי חופש, הם יברחו. אז המל"ט שרואה אותם גם צריך לשגר עליהם. והעברתי לזה תעשייה אווירית, ומזה במאי 2002 כבר היה מל"ט של תעשייה אווירית, מילי הקטנצ'י קוראים אותו סקאוט, שירה טיל ופגע בול. במקביל, האמריקאים שלחו בי-52 לעשות בום-רן, פצצת שטיח, גם כן של חסל איזה חוליה בין שני כפרים.
כשאתה בא עם B-52, כל השמיים רועדים, עוד לפני הפיצוצים, שמחרידים את כולם, ומשפילים את כולם לדורות. שמל"ט קטן עושה פיצוץ קטן, חושבים אולי מישהו עלה על מוקש, אין לך בעיה של השפלה, אין לך בעיה של נקמות דם, והכל נראה אחרת. בסדר, אבל והסיבה ש... אני עכשיו מסתכל על המערכה. בסדר, ואתה מתאר פה קודם כל את היכולת של מזל"ט קטן לעשות פיצוץ קטן. שזה בכלל המזעור והדיוק שינו את התפיסה של המערכה. אני מסתכל על איך מנתחים את המערכה האנשים, והפגיעה במוקדי כוח היא היום הרבה יותר מהירה והרבה יותר דרמטית. הנה עובדה, הפגיעה הזאת שביצע חיזבאללה, ובוא נגיד ש50% זה שהיה לו מזל ו50% שהוא באמת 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 התכוון להגיע לאותו בסיס, לאותו חדר אוכל. אני מעריך ש... קשה לי להגיד כרגע, אבל אם התכוונו אז התכוונו בול, ואם זה מזל אז זה מזל מטורף. רגע, יש לי עדכון בשבילך. אתה ראית את הסרטון הדרכה של צה"ל על הבסיס הזה? אני ראיתי בערוץ 7 מה שמראה סרטון הדרכה, אבל לא צריך סרטון הדרכה, תשמע. עושה רושם קודם כל לאורך כל התקופה. לחיזבאללה יש מידע מאוד טוב על תנועת כוחות צה"ל בכל הגזרות. הוא פוגע עם המזל"טים כבר כמה פעמים בכוחות צה"ל. עכשיו היה איזה רעיון של אורי מילשטיין עם בריק, לא עם בריק, עם... הוא שעושה טילים, איך קוראים לו שעשה טילים? מודי שפר. לא השני, השני, ברון, ברון. אז הוא כל הזמן אומר אפס הרוגים, אפס הרוגים. ברון כלכלן, ברון אני לא חושב שהוא פיתח משהו. אבל הוא מדבר על טילים, אז היו הרבה, הנה זה פיצוץ שבלי אזעקה יש לנו כרגע. האמת שיותר נשמע כמו פגיעה. אבל אני לא רחוק מהיער, שזה שטח פתוח מאוד גדול, ויכול להיות שהם מתעלמים מפגזים כאלה. עוד לא תשמע איפה זה פגז. זה נשמע כמו יירוט, לא הייתה אזעקה. בקיצור, אז הם אמרו אפס הרוגים, וזה לא נכון. בהרבה, הנה עכשיו עולות האזעקות. בכמה מקרים המזל"טים פגעו בכוחות צה"ל, גם ברמת הגולן, גם במקום הזה בחורפיש נשמע לי, נכון? איפה זה היה? בכפר הערבי, ובעוד זה ליד כפר הערבי בשמה שהם פגעו גם כן בחיילים, וגם הפעם בחיילים. זאת אומרת, כל הפגיעות מזל"טים המדויקות האלה כבר במשך כמה חודשים. פגיעות מדויקות בכוחות צה"ל. וגם בנהריה שהם פגעו שם ליד הבסיס גם כן של גולני. ועושה רושם, טוב, אולי זה לא עובר מסך לקהל הרחב, אולי זה כן עולה לדרגים, אבל ההבנה של חיזבאללה יש יכולת מדויקת לבצע פגיעה מדויקת, והוא ממשיך ביכולת הזאת כבר כמה זמן. ואתה דיברת על הטילים האיראנים שכולם מזלזלים בזה שזה פגע ספורדי, ובגלל זה יש רק איזה שתי פגיעות מתוך 20 וכולי, ואמרת להם כן, ואם יראו את זה לתחנת כוח. את ה-20-30 האלה הספורדים. אחד יפגע, אחד יעשה את הנזק, יוריד את היכולת של התחנה לתפקד כמה זמן. זה דבר שאני חושב שמקבלי ההחלטות לא כל כך מבינים ומעריכים. הם לא מעריכים את היכולת של הרובוטיקה, והם גם לא מעריכים, גם כשאני שומע אותם מדברים על איך להתגונן מפני הדברים האלה, אני רואה שהם חושבים בכוח. זה דברים שצריך להתגונן מפניהם בהרבה חוכמה. פשוט בחוכמה. אני גם עשיתי, אתה יודע, אני עשיתי איזה מין, איך קוראים לזה, שאתה עושה סלייד שואו. עשיתי סלייד שואו. כן, על כל הנושא הזה של החפצים המעופפים והרובוטיקה. ופה אחד הדברים שאמרתי, אני יכול לשתף את זה? פתח לזה זום, לא? בוא נראה אם אני יכול לשתף. לא, הוא לא נותן לי, כי זה כאילו אפליקציית זום. לא חשוב. קיצור, אני אקרא את זה מתוך זה ש... מה זה אומר לגבי הצבא, ש... קודם כל עברתי על זה שקווי הגבול, אז טווחי הפעולה של הכלים האלה משפיעים על קווי הגבול, ועל טווחי השליטה.
מה שחשוב זה הייצור והכמות, מי שיכול לייצר ולהחזיק כמות. הנה, למשל חיזבאללה, הוא כנראה שומר את זה בבטן, הוא מרשה לעצמו לראות אחד כזה פעם בשבוע. הייצור עדכני ורלוונטי, מי יכול להביא את הכלי הרלוונטי, וכנראה שהכלים האלה מצליחים להתגבר על ההפרעה הטרשת, הם לא נשלטים מרחוק, יש להם יעד ידוע מראש, גם הכלי החוטי הזה שכנראה יגיע. גם קשה, בגלל שאין להם תקשורת, אז גם אין להם חתימה אלקטרונית, אז יותר קשה לגלות אותם. המסקנות לגבי החיילים זה שחיל האוויר ירד לרמת החייל, וכל חייל צריך לחשוב כמו חיל אוויר. הוא צריך לחשוב מאיפה יכול לבוא לו כטב"ם, הוא צריך לחשוב איך ליירט כטב"ם, והוא גם צריך להפעיל כלים אוויריים כאלה. החייל בשטח הוא זה שמפעיל את הכטב"מים, הוא זה שמקבל את התצפית מיד אליו, זה ירד למטה. עוד משמעות שבאה אליו זה שזה מין מלחמה מגעילה, פנים אל פנים, עם סרטונים. מצד שני, אתה יכול להשיג מודיעין נהדר אם יש לך מוסלטים לרשותך, אתה יכול להסתובב בשטח, לראות מה קורה שנייה לפני שאתה נכנס אליו, ופה זה עניין של מיומנות של הפעלת הכלים האלה. המסקנות שלי לגבי כלל הצבא זה שיש פה שינוי בחיול של החיילים ואיך שאתה ממיין אותם, יש פה שינוי בציוד שאתה נותן להם ובאימון שלהם. כל ההכנה של חייל שדה, אפילו חייל פשוט, כן, חיילים שהולכים לא פשוט, כאילו חייל לא קרבי, גם הם צריכים לעבור את כל הדברים האלה בטירונות כבר. גם הפעלה של כלים כאלה כדי להבין את הפוטנציאל וגם להתגוננות. יש משמעות עצומה לעבודת צוות, תבוא עם הזמן, גם כלי תקשורת, הכלים הרובוטיים האלה זקוקים לתקשורת, והכלי גילוי גם השתמשו בתקשורת ביניהם, כי חלק יכולים לגלות אותו בקו הגבול, חלק יכולים לעקוב אחריו, חלק יכולים ליירט אותו, וראינו במקרה הזה שכנראה זה נפל בין המערכות, הם איבדו אותו שמה, וחבל, כי הם היו על הזנב של המוזלת. וזה אומר, גם יש פה חלוקת גזרות ורשתות, כי בעצם חיל הרגלי פתאום מפעיל מוזלתים, מתגונן ממוזלתים, חיל הנ"מ מבצע את המגננה שלו, חיל האוויר מבצע את הפעילות שלו, ויש פה גזרות של הפעלה אווירית שהצבא צריך ללמוד לחלק. ויחד עם זה, יש עולם שלם של כוחות שכנים, שמפעילים גם כן, הכלים שלך פתאום מסתבכים עם כלים, אתה יודע, עירייה יכולה להפעיל מזל"טים, אתה מבין? משטרה יכולה להפעיל מזל"טים, סתם בעל בית בסביון יכול להפעיל לעצמו מזל"ט. וכל הדברים האלה צריכים סינכרון, וזה באמת, מי שיתקדם לעולם הזה מהר יותר, נכון יותר, בטח שאת המערכה הזאת ינצח. זה נותן יתרון, כמו תמיד, למי שמסוגל לחשוב ולפעול. יוצר דמוקרטיזציה גדולה מאוד. אני לפני 30 שנה לא דמיינתי שיהיה את הסוללות החשמליות שיש היום, את הליפו, את הליתיום פולימר, שמ-2006 בערך יש אותם. המהפכה הטכנולוגית של הסמארטפון, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, היא כרוכה בהבשלה של, היא תוצאתית גם להבשלה של, התאפשרה מהבשלה של מעבדים, של מצלמות, הכל נהיה מאוד קטן. והיום לאנשים זה נראה נורמלי שהסלפון שלך הוא נכנס בכיס האחורי, הוא דק, וחצי ממנו זה סוללה. איפה היה כאלה דברים פעם בכלל? הדברים גדולים כאלה ששורפים לך את הראש. רק מהפליטה של הקרינה בשביל לקלוט דיבור בקושי. אתה צריך לטעון אותם כל שעתיים. שלא לדבר עם וידאו, והיית צריך פריים גראבר מתוך מצלמה אנלוגית. זה סיפורים שהולכים עוד לתקופות של מלחמת העולם השנייה. מלחמת העולם השנייה, לצי אמריקאי, היו מטוסים בגודל של ספיטפיירים שפיתחו אותם בלי טייס ועם מצלמת וידאו. והם היו מתרסקים בתוך אוניות של היפנים. ראית את זה ביוטיוב? לא, לא ראיתי. הם היו מפעילים אותם מתוך איים, הם היו ממריאים, ומתרסקים בתוך אוניות יפניה, מטביעות אותם, והסיבה שהפסיקו את זה שהיה התנגדות מהאביישן של הצי, שזה לקח להם את הפרנסה, למה לקנות כל חודש, תוך כדי מלחמה, עוד 1,000 מטוסים מאוישים, כל אחד 3 טון, אז זה היה מטוס גדול, עם הדבר הזה בלי שום סיכון מכניס בול, עם כל אחד שני נכנס בול.
בא משום מקום, אף אחד לא ראה, אף אחד לא שמע, עד שהתפוצץ, היפני מוצץ עצמו מת. זה ב-44 כבר, אתה אומר, היה להם. מבצעי, באים שמה של הלחות בפסיפי. תראה, ובמלחמת העולם הראשונה כבר היה אמריקאי שפיתח, עשה ממטוס טיל שיוט עם ג'ירוסקופים, ועוד אמריקאי שפיתח עם סטיק, הוא שלט בפצצה בכנפונים שלה שתפגע. זה היה בסוף המלחמה, ב-18, ולגרמנים בתחילת המלחמה הייתה פצצה פריץ איקס, שהיו מפילים אותה ממטוס, והיה שליטה, והיא עברה דרך המשחטת העיקרית של האיטלקים, רומא, ב-43, כשהאיטלקים עברו לצד האמריקאי, עברה דרכה והתפוצצה והטביעה אותה. רגע, מה זה היה עם כבל? איך זה היה? איך הוא היה? לא, הוא כמו אצל האמריקאים. האמריקאים ב-18 קטן, הגרמנים גדול ב-43, נשק מונחה מדויק, היה להם גם מל"טים, אבל לא עם וידאו דאונלינק. היית צריך לנחות, בסדר. והיית צריך לפתח את הפילם. אז מה שקורה לך בעצם, הדוגמה הזאת של הספינה רומא, אז יש לך טכנולוגיה טבעית, אתה לא יכול כרגע להביא אותה לכל שדה המערכה בגלל הרבה בעיות של תיעוש ובדיקת הדגם ומיומנות וכולי, אבל יש לך אחד או שתיים שהם סופר, ואתה משתמש בהם, כי יש לך אחד או שתיים, ואתה משתמש בהם למטרות הסופר איכותיות שלך, כי אתה לא רוצה לחשוף טכנולוגיה, ואתה עושה הכל כדי שלא ידעו מה השתמשת, ואתה גם מנסה את כוחך, אז לא בטוח שזה יצליח וכולי. אבל במצב הזה, דווקא צה"ל, והייתי מצפה ממנו להגיע יותר רחוק, אני מצטער להגיד את זה. אני אתן לך דוגמה, אתה יודע, בוא נלך את תחילת המלחמה כשחיזבאללה שם ירה על מטולה, אז בעצם מה, יורים עליך נונטטים, יורים נונטטים ליעד ידוע מראש, מאזור ידוע מראש, וואלה הייתי משקיע שם איזה טנק, איזה מרכבה, מסדר לו מחפורת יפה, שם מעליו איזושהי מצלמת אינפרה אדום טובה בפריסה רחבה, כל יציאת נונטט היא כתם על המסך. איכשהו גמר להוציא את הנ"ט, מצודד אליו הטנק, הוא מקבל את הנתונים, משחיל לו 2-3 פלשטים, תוך כדי שהנ"ט עף הוא כבר יכל לגמור אותו לפעמים, ואם לא, אז 10 שניות אחרי זה גמר את החוליה. עכשיו אתה צריך פה לחבר את הטכנולוגיות, לחבר את הרעיונות, בסדר, יכול להיות שזה לא הרעיון הכי טוב, אבל חיילים בשטח שמשתמשים בטנקים יחשבו על רעיון יותר טוב, אבל זה מרגיש כאילו הצבא עוצר את הכישרון, הולך יותר לכיוון של א', לארג' סקייל, להביא את זה לכל הכוחות, ודבר שני, המגבלה הזאת שאנחנו המעבדה של האמריקאים, שבעצם זה לא באמת חשוב אינוביישן אם לא הפכת את האינוביישן לכסף, אם לא הפכת את זה לדרישות מוצר, אם לא הבאת את זה לרפאל, אם לא הבאת את זה לייצור, זאת אומרת האמל"חיות שהיו פעם לגדודים ולחטיבות לדעתי פחות רלוונטיות, וגם פאפקוב דיבר על זה שאת התרומות הם עוצרים, זאת אומרת רגע, סליחה, מה זה המלאכיות? אמל"חיות, מה שקרה זה שבחטיבות החי"ר, בגלל שהם היו גם קיבוצניקים והם היו כולם כל הזמן מתחזקים את הצבא, הם מוסיפים כל מיני דברים מהקיבוץ כדי להשלים את מה שהצבא לא נותן, חבלים, שרוכים, גרביים, איזולירבנד, אזיקונים, כל מיני דברים שהצבא לא ניפה. לאט לאט הגיע למצב שהם היו תופרים בקיבוצים עצמם את האפודים, תוספות מדים, פק"לים מיוחדים, ולאט לאט זה עבר להיות הרס"פ היה מאמץ את איזשהו מכולה, ושם היה ציוד כדי שבעזרתו אפשר להכין ציוד לחימה שלהם, רלוונטי לאותה יחידה, ובעצם כל גדוד התגאה במלאכייה שלו, כל פלוגה במלאכייה שלו, ששם הם עושים את הפק"לים הייחודיים שלהם, ומה שהצבא בעצם לא מנפק, הם בעצם תפרו לעצמם את הפק"לים, את כל התיקים המיוחדים. שפצורים, מה שנקרא שפצורים. שפצורים אבל ברמה פלוגתית, שאתה מכין ממש פק"ל. אתה מכין את הפק"ל רלוונטי לאותו אירוע. זה תקופה לפני שאתה רואה את כל הציוד הזה שאתה רואה, למשל, שהם לוקחים נגיד איזשהו אמצעי ראיית לילה, והוא מתחבר לקסדה, והוא מתחבר לנשק.
בא איזה חייל, היה את אמצע עיריית לילה, היה צריך להתאים אותו, היה צריך לשים אותו באפוד, היה צריך לשים אותו בקסדה, כל הדברים האלה הם עשו בעצמם, עד שזה הפך להיות מתועש ומסודר וכל הצבא השתמש, לקח זמן. היום הצבא מנפק להם רצועה, עם הקליפסים, עם המגן, אתה יודע שזה לא יבהיק בלילה, זה שזה חתיכת בד, אבל הם בעצמם היו תופרים את הרצועה הזאת. היו לוקחים, משיגים רצועה, משיגים קליפסים, משיגים, זה הכל הם היו עושים בעצמם, והמלאכיות שלהם. אז גם עכשיו, במלחמה הזאת, המלאכיות פתאום קמו לתחייה, כדי לעשות ציוד ייחודי. והכי חשוב בנושא הזה זה פרופרטיקה. רובוטיקה צריכה להיות ברמת ההמלאכיה, כמו באוקראינה, שהחיילים לוקחים את הציוד הרובוטי, עם הכישרון שלהם, מתאימים אותו לאותו סיטואציה ומשחילים את האויב, כי זה מה שהאויב עושה. מה האויב עושה? הוא לוקח את הכלים שלו ומנסה להשתמש ביוזמה מצידו, לבנות איזושהי מערה, איזה מנהרה, לשים את הנ"ט בזווית נוחה יותר, לבחור את השעות היותר נוחות ביום, להטיס איזה מזל"ט שיביא לו תמונה, כל מיני דברים הוא מנסה. ואנחנו צריכים להיות מקוריים. כרגע מה שקורה זה חיל האוויר כמעט שולט בכל הכלים האוויריים המפציצים, וברגע שנכנסים ליעד יש המון תצפית, המון איסוף מידע והמון הפצצה. אין כמעט מגע של החיילים עם האויב, אין כמעט מגע. גם באז החיילים בחלק מהאווירים סיפרו שפשוט יורד טיל מאיפשהו מקום ובום נגמר הסיפור, ואז יורד עוד טיל, עוד טיל, עוד מזל"ט, או פה, או שם, או זה, או טנק יורה פגז. במקרים שיש מגע, מה שראו בתחילת המלחמה, זה פחות ופחות ופחות קורה. גם באזור של עזה זה יותר מטענים, ירי מרחוק, מאוד נחלשו העזתים. הם זהו, הם עכשיו חזרו להיות טרוריסטים, הם מנסים להוציא פיגוע מורלי, פעם בשבוע, פעמיים בשבוע. חיזבאללה גם כן, כל התשתית שלו לעכב את צה"ל ולדפוק את צה"ל בדרום לבנון, אז די צה"ל עכשיו מוביל עליו, אבל אתה רואה, יש להם את המזל"ט הזה. כמה פעמים המזל"טים האלה נכנסו ופגעו בלי שיכולנו לעשות כלום? יש את המזל"ט החות'י, יש את המזל"ט שפגע בהרצליה, את המזל"ט שפגע בבנימינה, את המזל"ט שפגע בחורפיש, את המזל"ט שפגע ברמת הגולן. בכל המקרים האלה, אגב, אני מדבר על ההרוגים, חוץ מהסיפור ב... חוץ מ... בהרצליה, הבית אבות שלא קרה כלום. אני מדבר איתך על כמעט, אני מעריך, שבע, שמונה פגיעות מדויקות של מזל"ט שהגיע בדיוק ליעד שלו. וזה מראה שהיכולת שקיימת בידי חיזבאללה שסופקה על ידי איראן ועל ידי רוסיה, רק עניין שאם הוא מוסיק את הכלים האלה. עכשיו לנו לא מפתחים כלים שיכולים להתמודד עם זה, ויש כלים. יש כלים. היום כלי נשק מוכוון רדאר, אקוסטי, רדאר, יש רדאר שזה גם אקוסטי וגם רדאר. זאת אומרת, גם האפשרות, זה אותו דבר, זה בעצם מנעד של תדרים שהדבר הזה פולט, ועם רדאר אתה גם יורה עליו איזשהו תדר כדי שהוא יחזיר. אבל אפשר לאתר אותו, את הכלי הזה. אפשר לראות עליו. וכלי עם הכוונת רדאר שיורה עליו זה די טוב נגד המוסלטים האלה. זה די טוב. הבעיה היא שקשה להפעיל את הדבר הזה לגבהים, לצדד אותו אם יש לך באופק דברים שאתה לא יכול לראות לכיוונם, כי הכל בשטח אזרחי. גם לזה יש פתרון, אבל... תשמע, אני התחלתי להתעסק עם הנושא הזה של זיהוי מזל"טים, איתור מזל"טים עם סאונד ועם רדאר, ודיברתי עם כמה אנשים, דיברתי עם איזה, בוא נגיד, שמונה אנשי מקצוע, סך הכל. זה מהתעשייה, זה מהפה, זה מפה, זה מפה. הרוב די זלזלו ודי... אמרו, אין, יש, ניסינו, בבי, בבר, כל מיני קשקושים, והלכתי ובדקתי את החומר שנמצא באינטרנט. לא רק שיש לך מוצר מדף מוכן, עם רדאר, יש לך כבר כלי רכב עם, על גלגלים, עם טובה קטנה, עם כלי נשק, עם הרדאר הזה מותקן, שמסוגלים להוריד מזל"טים.
מוצר מדף כבר, זה כבר קיים, זאת אומרת לא צריך אפילו לתכנן את זה, כמה שהטכנולוגיה כבר בפנים, כמה כל העולם של האופן סורס כבר מייצר את כל הדברים האלה, הכל. שצה"ל עוד חושב מה הוא יעשה, חבל, חבל על לכן הזמן. אני אמרתי לך שמקבלי ההחלטות אין להם בכלל מושג על מה מדברים. הם לא מבינים מה זה תדר, הם לא מבינים מה זה אינטרפייס, הם לא מבינים מה זה מערכת, הם לא מבינים מה זה סנסור. הם חושבים שליירט זה להפיל, הם חושבים שלפוצץ זה ליירט, הם לא מבינים את המילים הכי בסיסיות, הם לא היו בתיכון. מה זה הבושה הזאת של 3 יחידות מתמטיקה? זה בכלל לא בחינת בגרות. מבחינת פיגור. בסדר, אבל לא הצליחו למסלל את כולם לחמש יחידות. מה זה בסדר? אז שלא יגיע לקורס קצינים. קורס קצינים צריך להיות אחד מ-20 בטוטל של הצבא, אחד מ-30. זהו. זאת אומרת, אחד מ-20 צריך להיות או סמל או קצין, ומתוך זה חצי צריכים להיות קצינים. זהו, 90-95% לא צריכים להיות אפילו סמל. מה פתאום פקידה מפגרת גואלית צריכה דרגת סמל כדי שיקבלו אותו במשטרה אחרי 9 שנים? אם היא פקידה של רב סרן, שתקבל טוראי ראשון. אם היא פקידה של סגן אלוף, שתקבל רב טוראי כדי שהיא תוכל לשלוט על זאת שמתחתיה. ואם היא פקידה של אלוף משנה דרגת סמל, ואם היא פקידה של גנרל, שתקבל סמל ראשון ותישאר יותר בשירות. ואני לא צריך לסגור את הקורס צינות, לא צריך קורס צינות, מה זה הבדיחה הזאת? אין להם כוח ואין להם שום כלום, ולא מעניין אותם טכנולוגיה, הם עסוקות בעצמן כמו כל אישה, כמו שהן צריכות להיות. מה זה השטויות האלה? אתה מבין? אני מבין, אני אבל רוצה לנצל את ההזדמנות כדי להסביר להם, אני מדבר קצת, זה כמו קפלניסטים, תשמע, כמו שהם קפלניסטים אי אפשר לדבר, גם עם טמבלים אי אפשר לדבר. צריך להגיד להם, יש קו אדום, אין לך 5 יחידות לימוד מתמטיקה, החוצה, אתה לא קצין, אין לך 4 יחידות מתמטיקה, ציון 80, אתה לא סמל, ולעשות את הבחינות כמו שעושים אותם בעתודה, למועמדים לעתודה, לא יושבים 2 אחד ליד השני ומעתיקים, אלא שולחנות ריקים לצדדים, קדימה ואחורה, שאתה לא יכול להעתיק, אוקיי? ואז אנשים שאחר כך נהיים מנהלות כוח אדם בחירות, ייחשלו ויפלו, וכולם ידעו שהן לא מסוגלות להבחין בין טכנאי לפועל. לא מסוגלות להבחין. תיקח את הנשות כוח אדם הכי בחירות היום בישראל, הן לא מסוגלות להבחין בין סיס אדמין למהנדס מערכות. כן, אבל יואב, הן רואות עבודת יד, הן לא מבינות שזה לא הנדסה. הן לא מסוגלות להבין מה זה אבחון תקלות, fault isolation. זה קצינים? בתקופתי לקשקוש המיותר שנקרא מה זה, אם קראו מפחש. בגלל הסבל הזה אנשים עושים היום רק 2 בתפקיד. שנה להיכנס ושנה לתפקיד הבא. אתה לא יכול לתפקד, גם 3 שנים לא הספיק, צריך 4 שנים, שנה להיכנס, שנה לתפקיד הבא ו2 להזיז דברים. אחרי שיש לך תואר, לא מעשייה וטיול ולא בהנדסת בניין, אלא מכטרוניקה מינימום, IQ 130 מינימום, כן? והפקידות שלך מאותו רקע, לפחות IQ 120, אחרת זה פוטנציאל אקדמי, הטכנאיות של החזקה